איטליה פורטוגל מתחילים. משחק, לא כל כך בלי תרגילים, פשוט, רגיל. שאני קצת יודע פה ושם תרגילים, אבל אני אשחק בלי. הלאה, תלך, לך. הלו, שופט. יש לי קצת קיול בגלל הפראפס, אתם לא תראו את זה בסרטון, אבל אפשר להסתדר את זה. לא, איזה טעות. חייב למנוע את הכדור מרונלדו. איך מרונלדו? יש לי מתנאי גם של שחקן מכלל הרבה. שחקן. ג'י ג'י בפועל. תן לו, גדול, גדול, לך ג'ובי, לך. טוב, סניף, סניף. תן לו, יפה. יאללה, יאללה, קדימה, בוא נצחק, קדימה, אוי ואבוי, זה טעות. טוב הבאת. איך מגיע, איך? טעות. נטה, קסאמו. אחורה לפירלו. רגוע. תן לי אבל זרה, תצטרף. תן לי בלוטלי. בלוטלי סיבוב, שוט! יא, יא, סיון טוב, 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 בלוטלי, טוב. ראשון, ראשון. פרוס. מזרק. שם. תן לו פה. יאללה, יאללה, גדול. עלה, עלה ג'ובוק, עלה, עלה, עלה. גדול בלוטלי, גדול בלוטלי. שטוח. נו! איי, איי, איי. אחורה, אבא. טוב, לא טוב, אבא. טוב, טוב. מה היה הבתה? טוב, טוב. קונטרה. אלווש. מונטיני. אני לא כמה פרנט לא. מירלש. אהלה, נו. משחק די טוב השנה פה. יותר מאתגר, יותר מאתגר. ראשון, ראשון כאילו. יותר מאתגר. קחו את הכדור, קחו לעיניי את הכדור. מה טס? אחורה, עזרה, עזרה. שוער. צאו, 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 מה יצאו? קום, קום, אופן, קום. יאללה, יאללה, קדימה, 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 מהירות, מהירות, מהירות על התמונות. לא, אם זה סיון הרונלדו הזה, מה זה? מי שמי? בואו! וואו! טוב מאוד בלוטל. איזה קושי. נראה מה קרוב בכלל? חוק, חוק. שיר, אלפש, קונטרה, לחץ, לחץ, שום דבר, שום דבר, שום דבר. טוב מאוד, קר לעצור. אוי ואבוי. רק שרונלדו לא ייקח את זה. אוי ואבוי, אני בצרות. בחוץ, בחוץ, שוער! תעיף. טיל. קום, קום, קום. קח לו, יופי, צאו, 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 צאו. סטנו, קסאנו, גדול. איך קסאנו, איך קסאנו, איך קסאנו. אני בגב שלי מרדש. תן לאחור. רגוע, רגוע. אין לי את המשחק. תן לו! איי איי איי! כולו בנאי. סיגליץ' בטעות. אף פעם שלא מצלצל. אבל אני לא אענה. כן, לאחרונה גדול.
לא עושה תנועה, לא עושה תנועה. לא קסם, לא. תן לג'וביאן, תן לג'וביאן, למה נשאר? שום מפעלו. טוב מאוד פירלו, חזק. הנה. כמה טובה. גדול הכדור, גדול הכדור. צום, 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 איי, איי, איי. הצעה טובה של השואה. טוב, הבאתי, קסאנו, קסאנו, קסאנו! בטוח זה הולך לשער. מהלך טוב של הבאתי. סירה לקסאנו. חוץ. גיימפלי הקודם שלי היה 0-0, אני מקווה שעוד פעם התוצאה לא תחזור על עצמו. רוצים לראות גול. טוב קסאנו. וואו, עומדים טוב על המגרש פורטוגל. קשה לי לענות עליו, אבל... שימו לב, לוחצים אותי כל דקה. אחר שאני צד. לא טוב, עבדתם, לא טוב. מה קורה לו? אחלה אפס הזה, נו. יאללה פי, צור, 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 צור. טוב, טוב, מחצית, פס אפס, קווים לגול. יאללה. יאללה, קדימה, קדימה, חייב לתת גול. פירלו. טוב על זרית. וואו, זה עמוק הפיפה הזה. קצת רגל פה ושם, מה קרה? אתה לא יכול להרים מים, שופט? שופט, שופט! צהר הוא נתן לו! מה? כדור טוב! טוב הגנה, לצאת, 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 לצאת. תן לו! איך בא לתאים? איך בא לתאים? בלזרטי? למה לשם אבל בלזרטי, נו? פירלו תראה מה פפה עושה מה? פפה אלה אין לה מגנה, אין לה מגנה קדימה, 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 בוא נתן לי, בוא נתן לי לך קושון, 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 קושון קושון, קושון, תן לי גול, קושון לא מאמין, קסאנו, קסאנו לא לא מאמין לא מאמין זה לא נכנס הוא לקח אותה טוב קסאנו שלך, קסאנו אוי ואבוי, אוי ואבוי, רונלדו חופשי וזה לא טוב. עכשיו הולך תוך לאמצע. גליץ', ענק, יאלינה, אתה גדול. מה? איך פאול? איך פאול? לא, שופט, אתה חלש שם, שופט. הופמה, הופה, את זה אני אוהב לראות. חבל שהוא גם. מאמן, אופי, רונלדו יצא, מצוין. מצוין. שלא תן לי גול עכשיו. לא, לא מאמין. אני לא מאמין. רונלדו נפצע ואני חוטף גול ממונטיניו, אני לא מאמין. אני לא מאמין. וואו, זה מזה נחס. לא מאמין. אני לא מאמין, מה קרה? פתאום משחקים יותר טוב? מה זה? שטוח! לא, איך שלהם? לא, שני. קסאנו, תרים יפה, נו. בלוטלי! חייב לי גול, בלוטלי. חייב לי גול. תן לי בלוטלי, גול. תן לי, אני לבד, אבל... לבד, למה אני לבד? ואחרי הגרוע של השוער, אני זרעתי. לי הגנה, אין לי הגנה, שלחתי את כולם קדימה גדול.
אחורה. שם. טוב. בוא נעשה, לך תוכדים. מה? לעזאזל, פיר לא מורים. יאללה, אולי הפיל אותה בוא הישועה. אה, ג'וביאנקו נמוך, זה בעיה. תן לו שמה. מג'יו. בום! תנה טובה יש לה. הנה הסקה שלך במקום רונלדו. טיניו. איך הוא קרה שלי דאגו אלה לא מעניין. סקים אחר פה בגלל. טוב, לא טוב, למה? שולח תחמין. קח לו, קח לו. גדול. יאללה, צו, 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 צו. תעשה את מה, תעשה את מה, תעשה את מה. מספיק, לא מספיק טוב. טוב הבת, שומפיר. איזה כדור, ענק, תביאו, הולך, הולך. כבוד עליו, גדול. תן לו, תן לו, תן לו שם, גדול. יאללה. לא, תן לו, נו, דרוסי. דרוסי, לרשת! דרוסי, דרוסי, דרוסי! איזה מהלך נפלא. סוף סוף. באמת מהלך לא רע שלי. דרוסי, טק, טק. פה לא רע בכלל. אחת, אחת. יאללה, חיים נתת להם עוד גול. יאללה, יאללה, לחץ, לחץ. גדול, פירלו, גדול. לחץ, לחץ. עוד גדול. מה אני חופשי זה לא טוב. מה אני חופשי זה לא טוב. טמבו. רק דרך ג'וביאנקו אני צריך לשחק. מה פירלו? איי, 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 יותר חזק אני צריך לשחק. טוב טוב פאר. יכול להיות שאני פרץ. קצת. שבע דקות נותרו. גול לספוג. גדול. דרוס הוא כובש השער. תן לו, תן לו! היי, קצת לא טוב, אבל אדם קצת. בלוטל, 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 בלוטל. הופה, איי, איי, איזה גליץ'. טו! פירלו, פירלו, ראשון, ראשון בראש, ראשון בראש. פירלו. טוב, גדול פירלו. אחורה. טוב. להניע, להניע. להניע. נותן, נותן. תן לו, תן לו, תן לו, תן לו. נו, מג'יו, מג'יו, מג'יו. זה יצא לקסאנו. מוזים, שם. קסאנו עם הדרדלה. 2-1 איטליה. יאללה, הייתי בטוח החמצתי את זה, אני לא מאמין. איזה הצלה של השוער, וואו. וואו, והיה פה מזל גדול. מזל ענק. מזל גדול. יאללה, יאללה, לא בטוח, יאללה. חייב להגן פה, נצח אותם. יאללה איתה. טוב מאוד, ולרה. טענה כאן, ולרה. אחורה. גליץ'. מה זה? לא, לא, לא. תעיף אותה, ניצחון. טוב, עד כאן הגיימפליי. כאלה שאהבתם. תגידו לי אם אתם רוצים עוד גיימפליי, מעלה לי בשמחה.